טוב, שלום פץ ידידי. שלום אורי יקר שלי, מה שלומך? מה שאני מציע שנדבר היום, מה שאני מבקש שנדבר היום, קצת שונה מהשיחות הקודמות. בעוד שהשיחות הקודמות דיברנו על בעיות שונות ונגענו, נתנו דוגמאות קצרות, הפעם הייתי רוצה שניתן דוגמה אחת מפורטת, מבוססת, שהיא תצביע פחות או יותר על ה... תזה הכללית שלך עליו הביקורות שאתה משמיע, ואני חושב שכדאי לקחת ולנתח תרגיל מתכלי שאתה היית מעורב בו, ומה שהייתי מבקש ממך, שתיתן את כל הפרטים וגם את השמות של האנשים. קדימה, בוא נתחיל עם תרגיל מתכלי. ובכן, המדובר בתרגיל שאת שמו אני לא יכול לשכוח, הוא בשמו ראשית חוכמה. באיזה שנה? 1986. ראש המטה הכללי אז הוא מוישה וחצי, ובתרגיל השתתפו דרג מטכ"ל, פיקודים ומפקדות אוגדה. להזכירכם, אנחנו אחרי אובדן השליטה כפי שהוא מחש ב ומחישה במלחמת כיפור, וכאילו הפקת לקחי הפיקוד והשליטה במלחמת שלום הגליל, 1986 צה"ל תקוע בלבנון, והוחלט על ביצוע התרגיל, ואני מבקש לשים לב, מדובר בדיוק שנה אחרי שבוצע תרגיל באותה מתכונת. מנהל התרגיל, שהכין אותה ופיקח עליה וכו' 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 וכו', היה האלוף, שהוא באמת אישיות יוצאת מן הכלל, מוישה בר כוכבא, מוישה בריל, זיכרונו לברכה, ואני הקטן שופט ראשי של התרגיל. הדגש שאני מבקש לומר אותו פעם, ואולי אפילו פעמיים, שמדובר בתרגיל שהתבצע באותה מתכונת שנה קודם, ממש אחד לאחד. עכשיו, התרגיל התבצע מיום ראשון עד יום חמישי, המסגרת, כבר אמרתי, אחזור שוב, מטכ"ל, פיקודים מרחביים, מפקדות אוגדה. בסיום התרגיל, והפעם באופן שונה, בוצע סיכום לא יום אחד, אלא שלושה ימים. אבל תתאר את התרגיל קודם. תרגיל, שטויות תרגילות, תוקפים. תגיד מה היה, מה היה בתרגיל. תראו, מה הסיכום של התרגיל? רגע, שאלה יפה, אבל שהרי מדובר, תכף תשמעו בסיבות, יש לנו זירת לחימה קבועה. מאז מלחמת העצמאות, יש לנו את סוריה ולבנון, ירדן ומצרים, וכמובן כוחות משלוח שבאים מעיראק או מרוקו, כל מה שחווינו, והתרגיל הוא תמיד על בירור של סוגיות, אני לא רוצה להיכנס כרגע למתכונת, כי זה לא משנה בכלל, אגב השאלה עצמה מעידה על אחד הפגמים החמורים ביותר, ש... פגעו אנושות, לדעתי פוגעים עד היום, אנושות במיומנות מערכת הפיקוד והשליטה. בכל אופן, התרגיל הזה בוצע כאמור חמישה ימים רציפים, ואם אני קופץ ישר לסיכום, אזי בשלושת הימים, כל משתתפי התרגיל, כל בעלי התפקידים, וכל מנהלי התרגיל, שכרגיל שדדו, לעצמם, לצורך ביצוע תפקידם את נושא הבקרה, נושא החניכה ונושא השפיטה, כולם בלי יוצא מן הכלל. ציינו את העובדה שביום הראשון, השני והשלישי לתרגיל, הרמה שהומחשה הייתה בנמוכה ביותר, הייתי מגדיר את זה כמעט בלתי נסבלת, ביום הרביעי ניתן היה להבחין בשיפור מה... באיכות התפקוד של משתתפי התרגיל,
וביום החמישי התרגיל הסתיים לדעת כולם בהמחשת ביצוע, בהחלט כניעה לסביר. נקבע שהאחרון הדוברים יהיה השופט הראשי, שזכיתי לשמש בתפקיד הזה, כאשר אחריי אמור לדבר הרמטכ"ל אז, מוישה לוי, זיכרונו לברכה, מוישה וחצי בכינויו. ואני עולה לפודיום אחרון, כאמור, אחריי הייתה הפסקה, צהריים, ואחרי זה הרמטכ"ל, אחריי, ואני אומר לקהל שני דברים. קודם כל, אני מבקש להדגיש את העובדה שתקרת העולם כאילו מהווה מעין מסגרת לאחריות על ביטחונו של העם היהודי היושב בציון. ולמה אני אומר את זה? משום שהתרגיל כתרגיל נכשל לחלוטין. והסברתי אחרי ההלם של הדברים האלה. הסברתי להם, רבותיי, לפני שנה היה תרגיל בדיוק באותה מתכונת. תפקידו של תרגיל להקנות מיומנות מבצעית, מתרגיל לתרגיל, זאת אומרת, היות והצבא צפוי להילחם, לקח כיפור הלכת כמה וכמה, אזי רמת המיומנות שהתרגיל הקודם שייר, כלומר הותיר, זה הרמה שהומחשה בשלושת הימים. ואילולי היינו נכנסים במצב כזה למלחמה. ראשית, סביר להניח שהתפקוד היה מבחינה איכותית, ברמה של שכבר חווינו במלחמת כיפור, ובעצם צריך להוסיף שבכך אפשר לציין שאת לקחי הכשרת מערכות הפיקוד והשליטה לא הפקנו. עד כאן אורי, האם הובנתי? עד כאן הובנת, כן. עכשיו, אני כל, אתה כבר מציין את זה כמה וכמה פעמים, שאני משה את ההסבר למטה דוד. בעצם את המטה דוד פיתחתי בדיוק לתופעות האלה שהומחשו אז בתרגיל, ולדעתי עד היום גם מאזיניי ועד כמה שאני עושה מאמצים, אנשים עדיין לא הפנימו מה יעודה של מערכת פיקוד ושליטה. האם תפקידם רק לבלבל את המוח לכפופים ולקשקש ולהוציא דוחות מצב כאלה מבולבלים או תופעות לוואי, כמו אם אתה זוכר בכיבוש בקרב הנוראי בסואץ או בהגנה על המאוזים, פיקוד הדרום או מפקד תחזית נתנה חופש פעולה למפקדי הכוחות בשטח לקבל את ההחלטות. אתה זוכר את זה, אורי? זוכר, כן. זאת אומרת, תת רמה של פיקוד ושליטה. יתרה מזו, להבדיל מחבריי, שעושים את תפקידה, אבל לא מעבר לזה. נושא הפיקוד והשליטה, כפי שהוא מוחש במלחמת יום כיפור, נוגע לליבי, ואותו בחנתי, ואני חושב שאתה בדקת את זה באופן אישי, כאשר הראיתי לך את, או הדרתי לך גם את המידע על לקחי מלחמת שלום הגליל, הראיתי לך חוברת גם פה וגם פה, ככה שבשורה התחתונה, הנושא הזה הוא לב הבעיה, כי צריך להבין גם שמערכת פיקוד ושליטה מדרג המטכ"ל ודרומה, שאיננה מתפקדת כהלכה במלחמה, שלא תהיה אשליה, היא איננה מתפקדת גם בתקופת השגרה. זה היינו אח. עכשיו, רגע, פצי, רגע. תן דוגמה מהתרגיל על פיקוד ושליטה שלא עבד. תן דוגמה. אורי, זה בדיוק הסיבה למה אני דוחף מטה דוד. כל הכבוד לך, אני נהנה לשמוע את השאלות. מה זאת אומרת? עולים המתרגלים,
אנשים מבוגרים, לוחמים מתש"ח אפילו, שהם בעלי תפקידים במטה הכללי, במצפה, בפיקודים המרחבים ובאוגדות, אנשים, האליטה של מדינת ישראל הצבאית, אין לנו משהו אחר. ואנשים אומרים שעבודת המטה, כפי שהוא מחשה ביום א', ב' ויום ג', הייתה ברמה נמוכה, אפשר להגיד, רדודה לגמרי. השתפרה כמעט ביום רביעי, והגיע לתפקוד סביר, אולי טיפה אפילו יותר, ביום החמישי לתרגיל. אבל תשים לב, אורי, אני לא מדבר כרגע על שום דבר, אני מדבר כרגע על תרגיל, תרגיל. תחשוב רגע, אמצעי להכשרה, והאמצעי הזה הוא לא מתפקד כהלכה, הוא לא משייר מיומנות. תתחיל בזה תוכניות לא תוכננו, תיאומים לא בוצעו. כל מה שנדרש ממערכת פיקוד ושליטה, יש כמובן, לא הכל נובע נגיד ככה מהתרגיל עצמו, כי בתוך כדי כך צריך להבין שהתרגיל, והסיכום שלי, שהתרגיל כמתכונת הוא לוקח, הוא מכתיב. עכשיו, תכף אני ארד לפרטים ואז תבין שהשאלה הייתה מיותרת. אבל עכשיו כמובן השאלת השאלות לא מה היה בתרגיל, אלא כשאת מדבר על רדידות, אז בוודאי שהדבר המעניין הוא מהם הסיבות. אז ראשית, כרגלי בקודש להרגיז אותך, מה לדעתך לא, מה מנע תפקוד כהלכה של המשתתפים בתרגיל כבר ביום הראשון? קודם כל, אתה בעצמך כבר כמה פעמים חזרת על זה, שבשביל להבין מה קורה בשטח, צריך להתחיל את נקרא לזה, את הדיווח מרמת הגדוד ולא מרמת האוגדה. יפה מאוד, אתה יודע מה, עכשיו עשית לי... בסדר, קיבלתי 3 נקודות. ב', לא סתם דיווח של זבל, אלא דיווח אופרטיבי. ובשביל שאנשים ייתנו דיווח האופרטיבי, הם צריכים להיות מיומנים. וצריך לתרגל אותם, ולפני שהולכים לתרגיל מתכלי, צריך לתרגל אותם בחטיבה ובעובדה, כדי שהם ידעו לדווח דיווח אופרטיבי. זה פחות או יותר מסכם את השיחות הקודמות, קדימה. אז קדימה, אז קודם כל דבר ראשון זה ליקוי, שאין אין, אין לתת איזושהי סליחה לצבא במקרה הזה, איזושהי הנחה, ואני אומר את הדברים, רק אין לי מי להתווכח, אבל אני אומר אותם דבר ראשון, שמבנה וארגון מפקדות בצהל, מבוסס על לקחי תרגילים, ולא על לקחי מלחמות. שזה בעיניי מעשה שלא יעשה. אלא מי שחקר את הנושא הזה, וזה בסך הכל מצטמצם לאדם אחד במדינת ישראל. בחור שכשאני מכיר מקיבוץ חולדה. חבר של עמוס עוז, לא? חבר ילדות של עמוס עוז, והוא נתן את ליבו לסוגיית המפקדות בצורה קצת יוצאת דופן, ובין השאר נתן את ליבו לעובדה שמאז מלחמת כיפור ועד מלחמת שלום הגליל, סך הכל 8 שנים, מבנה וארגון מפקדות אוגדה שונה 3 פעמים. היה במעד עוזר ראש מעד לטולק, קראו לו גלעד אבירם, תת אלוף בדרגתו. אחד הסיכומים שנערכו בבית הצנחן, וכל המנהלת אומרת ככה, והמתורגל אומר ככה וככה וככה, הוא קם עם איזה קרח אב קרס כזה,
ואמר, חבר'ה, מה אתם מברברים? הרי כל מה שאתם אומרים כבר נאמר לפני 10 תרגילים. כל הליקויים האלה חוזרים על עצמם, אבל נחזור לעניין המשקדו. ובכן, מוישה וחצי, מוישה בריל, סליחה, שהיה באמת בעיניי אדם נהדר, לב רחב, גיבור, ציוני, כל מה שאתה רוצה. רק מה? צהל. צהל נטו, נטו, נטו. במובן הלא טוב של המילה. בעקבות מלחמת יום כיפור, ביותו מפקד גייסות שריון, הוא דרש, הזכרתי את השינויים שהיו במפקדות האוגדה, והוא דרש, במהלך אחרי תרגיל אוגדתי, למנהלת, להביא לידיעת המתורגל, מינימום 1,000 בעיות מודיעין, ידיעות מודיעין, אוקיי? התוצאה הבלתי נמנעת הייתה שכדי לטפל ב-1,000 בעיות מודיעין, צריך עוד אגף ועוד שולחנות ועוד סיור ועוד קשרים ועוד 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 ועוד. אורי, כחוקר, אם אני אביא לידיעתך, שאוגדה 162, במלחמת כיפור, עד הפסקת האש, כמה ידיעות מודיעין הם קיבלו? 80. 126. מוישה בריל דחף 1,000. לאמן את האנשים, תבין את זה. ככה, והוא נתן ככה וזה ככה. בקיצור, לא די בכך שגנבו, שדדו, חמסו מהמתורגל את מעשה הבקרה, החניכה והשפיטה, אלא גם בלבלו לו את המוח. והתוצאה בלתי נמנעת, ואני אחזור על שפתחתי ואמרתי, שמבנה וארגון המפקדות מבוסס על לקחי תרגילים ולא רלוונטי במלחמה. ואם תעקוב אחרי המפקדות במלחמת, ויש לך אפשרות, במלחמת כיפור, שלום הגליל, וכמובן לבנון השנייה, אתה תראה שמפקד, כל המפקדים, בחפקי, חברת פיקוד, כלומר על גבי נגמשים, המפקדה העיקרית, לך תדע מה היא עושה, כי לא מעבירים לה חומר, אלא חומר אינפורמטיבי, בעצם תכנונים, ליום הקרב הבא, ואני מתכוון לאוגדה, אתה זוכר, דיברנו בשיח האחרון על כוכבי והחטיבה העתידית שהוא מקים, הוא בשלבי הקמה, והדברתי שבעיית השילוב הבין זרועי היא במה שנקרא היכולת של עוצבה לנהל את קרב טקטי אחד, ובו זמנית להכין את הקרב, לתכנן את הקרב ולתאם את הקרב הבא, ביום שלמחרת וכדומה, ואין שום מסגרת אחרת שהדברים ניתנים לביצוע. אבל כשאתה מבצע תרגילים למפקדות, ואתה יודע, מפקדת אוגדה היום היא סדר גודל של חטיבה מבחינת כלי הרכב, שלא לדבר על כך שבעידן הטילים ארוכי הטווח, כוח הארז והדיוק, זה ממש נפגע. והנה לך לקח ראשון, מבנה וארגון המטות המבוססים על לקחי תרגילים ולא על ניתוח המלחמות בשטח. ליקוי נוסף הוא קשה לי, אולי אתה תצליח יותר טוב ממני, להבין את התופעה בזויה בעיניי, לשלב בעיות אופרטיביות, אסטרטגיות, של עומדות בפנינו, מול שעון מתודי. זאת
אומרת, אתה לא משיג לא את זה ולא את זה. כאשר הדגש הוא על, על פתרון הבעיה, זה בא על חשבון התהליך. והרי הסדר הנכון הוא שייעוד תרגילים הוא בהקניית ידע לבצע תהליכי עבודת המטה, המטות, או כל הגוף הזה שנקרא מערכת הפיקוד והשליטה. ולא הפתרון על שאין שום הבטחה, לפחות עד היום לא הייתה שום נגישות בין הבעיות הקרב לבין התגשמותה, בעיות הקרב שעולות בתרגיל לבין התגשמותה בשטח. אין שום קשר. אני חושב, אם נקווה מאוד שאתה מבין את הסוגיה הזו של השעון המתודי, אתה מבין אותה, אורי? זה שאני מבין זה לא מספיק, צריך שיבין את זה הצופים. אז אתה משתמש במושג שעון מתודי, תסביר. ובכן ככה, כשיש בעיית קרב, כל נגיד כיבוש קטע, כיבוש לבנון, מי כמוכם יודע, ייקח כמה וכמה וכמה ימים, ובתרגילים, על בסיס שעון מתודי, יכול להיות שבכמה וכמה ימים האלה, הצבא יכבוש את לבנון, את סוריה, את ירדן, את מצרים, והשד יודע מה עוד. זה לא עובד, כי כשאתה עוסק בעבודת מטה, וכל כולך ממוקד בבעיות, כשאתה עוצר אותן, וזה לא מתאים למוח אנושי, זה אולי לפלמחניקים, שבימים טרופים שמשאבים היו במסורה, זה התאים ככה תוך כדי זה גם להתכונן, למרות שקשה לי למצוא, אני בהיסטוריה של צה"ל, איזושהי המחשה על מתאר של תרגיל שתרם משהו לא לקדש, לא ששת הימים, בטח שלא כיפור ושלום הגליל וכך הלאה, אבל המורשת הזו, הפלמחאית, כנראה השתרשה עמוקות, והתוצאה הבלתי נמנעת היא שהתרגיל פגע בקשירות המתורגלים. הוספתי, בעצם אתה הוספת, את מה שנקרא את קבוצת המחליטים שאיננה יכולה לתפקד, אלא בעבודה משותפת ביחד. אין לרמטכ"ל יכולת להשפיע על שדות הקרב, אלא באמצעות תמונת מצב עניינית ואמינה. והנקודה הזו חשובה ביותר. הדגשתי את העיסוק השולי בשטויות, ואני אציג דוגמה אחת לעיסוק שנוגד את עיקרון הפירמידה, והדוגמה שלקחתי היא ממלחמת כיפור. ובכן, אנחנו מדברים על יום ראשון בבוקר, המלחמה פרצה בשבת בצהריים, ומפקד צה"ל, ראש המטה הכללי, דדו היקר, האהוב, באמת, אדם יקר, לי לפחות, כל הלילה ער, ובשמונה בבוקר הוא אומר לרלש, תארגנו סנדוויץ' וקפה, נכנס ללשכה, מוזג, לא מספיק לבלוע ביס ראשון, אפילו נכנס חברו מהפלמ"ח, מצדיע, המפקד. אומר לו דדו, כן, איציק, מוישה, אני יודע איזה שם. דרך אגב, כל מה שאני אומר לך זה מחוברת תפקוד המצפה במלחמת כיפור, של מעד היסטוריה. כן. ואומר לו הפלמחייך, תשמע, קיבלנו ידיעה. שלושה מסוקים נחתו ליד נפח. דדו מסכן כל הלילה, אתה יודע, ועכשיו יש עניין הפינוי של האזרחים מחמת הגולן,
הדרום בוער, אומר לרלש, תשיג לי את חקה, אלוף פיקוד צפון. עכשיו, כדי שנבין, מה שהולך בפיקוד צפון זה לא יאומה, מאומת אלוהים. אבל הרמטכ"ל ביקש. וחקה נקרא לטלפון, אמרו לו שהרמטכ"ל מבקש לשוחח איתו. ואומר לו הרמטכ"ל, קיבלנו ידיעה טובה ששלושה מסוקים סורים נחתו ליד נפח. אומר חקה, ותבין, חקה באותו זמן עסק בערכות מצב, ביקש סליחה והלך לדבר עם הרמטכ"ל. דיבר עם הרמטכ"ל ומבקש מהקשר להשיג לו את רפול. רפול זל בשלב הזה נוטש, עוזב את המפקדה בנפח ויורד כדי לנהל את הקרב האוגזתי בעלקה. ותוך כדי התנועה לעלקה, אומר לו הקשר, האלוף רוצה לדבר איתך. כן חקה, בוקר טוב, וחקה אומר לו, תשמע, תקשר אליי הרמטכ"ל, זה פתיח בכל שיחה כדי לתת אפקטיביות, שלושה מסוקים נחתו ליד נפח. אמר לו רפול, יטופל. וממשיך רפול ואומר לקשר, תשיג לי את ברזני. עכשיו ברזני, שהוא מפקד החטיבה המרחבית, עדיין, אתמול שלשום קיבל את הפיקוד מצורי, והוא, בהתאם לאופיו, לא אי אפשר להתעלם מהעובדה שהוא עושה כרגע בפינוי אזרחים מקיבוצי רמת הגולן, משימה קשה מהן כמותה. ורפול אומר לו, תשמע ברזני, שלושה מסוקים סורים נחתו ליד נפח, לרמטכ"ל באופן אישי, ביקש להדגיש את הידיעה הזו. אומר לו ברזני, יטופל. ברזני מבקש מהקשר להשיג לו את בן שוהם, אחד הגיבורים של השריון, מח"ט חטיבה 188, אדם נהדר. ובן שוהם באמת נלחם על חייו. אומרים לו רפול, ברזני ביקש להביא לך, לדבר איתך. ואומר לו ברזני, תשמע, רפול התקשר אליי, והרמטכ"ל התקשר לעלות פיקוד צפון, ומשם לרפול, ורפול אליי, מוסר לי ששלושה מסוקים נחתו, צורים נחתו ליד נפח. אומר בן שוהם יטופל הנושא, ומתקשר למג"ד בשם בגזרתו נחתו המסוקים, וכך נסיים את האגדה כאשר המג"ד, אולי המ"פ, יכול להיות שאני טועה בפסיק כזה או אחר, אומר לו נכון, נחתו שלושה, אחד הושמד באוויר ושניים הושמדו על הקרקע. מה? מה אורי? לא נגמרה הסאגה. עכשיו הולך הפוך. בן שוהם מתקשר לברזני, ברזני לרפול. שים לב, זה יום הקרב הקשה ביותר. ובמה הם עוסקים? אתה זוכר, אורי, שהתחלנו את השיחות שלנו על הפירמידה? כן. על אבני הפירמידה, על הפאות, שהם מסיימים את גבולות הסמכות והאחריות. אבל בצבא שלנו זה לא קיים. זה לא קיים, ותראה איך כל המערכת הזו עוסקת במרשים, בסדר, אבל זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי, ותראה, תרגיל ראשית חוכמה. אוקיי. עכשיו. דרך אגב, כשאתה בתרגיל אמרת מה שאמרת, אז היה מישהו שקם והתווכח איתך בסיכום של התרגיל? מה זה מעניין? מי זה מעניין בכלל? מה זה מעניין אותם ביטחון ישראל? תן לו, הוא יעשה את התפקיד שלו, הוא יתקדם, יקבל סיגרות, יהיה לו פנסיה, אני לא מבין את זה אחרת. אני לא מבין את זה אחרת. ואתה יודע מה, אורי, עם היד על הלב, אני לא רוצה צל"ש.
אני לא זקוק להם, בטח לא בגילי. מי יכול להתווכח? על מה אתם יכולים להתווכח? אני אומר להם, אתם אמרתם, זה לא אני. לנו יש מחויבות של 76 שעות לבלום את כל הרעים ולהתחיל להשמיד אותם. חבר'ה, ותזכרו, אנחנו מדברים אחרי יום כיפור. עכשיו אתם באים? מי יכול לבוא בטענות? הרי זה מה שאמרתם. זה הרמה שעומדת בסתירה מוחלטת למחויבותו של צה"ל לדרג המדיני. על מוכנות, תוך פרק זמן. אורי, זה לא עובד. זה לא עובד, זה מלחמת לבנון השנייה. הכל חוזר על עצמו, תבין את זה. יש פה בעיה, אין לנו מתה כללי. פורמלית ועוד איך. יש בו דרגות ויש בו מכוניות, ויש בו סיגרות ויש בו פנסיות ויש מזכורות ויש שקשה ודגלים עולים ויורדים. אבל מתה כללי שיחים את עצמו למלחמה, ועסקנו בנושא המוכנים, ועסקנו בכך שכל קרבות צהל הן קרבות התקלות. כלומר, אותו גוף שאחראי להפוך את המציאות הזו למשהו סביר, לא קיים. ואתה יודע מה, אורי? אין לי טענות לאף אחד מהאנשים שנוטלים את האחריות. אין לי טענות. איך אני יכול לבוא בטענות? למי אני יכול לבוא בטענות? אם אני מציג את הדברים האלה כפי שהם, בסיכום התרגיל, ועולה אחריי מוישה וחצי, ואומר, התרגיל הצליח. ואני רואה את אילן בירן, הוא היה אחראי, אגב, הוא כבר מתקן את כל הליקויים. מה? זה לא תרגיל בכלל, איזה לקחים? אתה מבין, אז אנחנו בבעיה. אין למדינת ישראל מטה כללי שיתפקד כהלכה. יש פה, פורמלית זה קיים. אבל כשזה קיים פורמלית, אין לו גם גבולות. הצבעתי לפניך על העובדה שמאז כיפור ועד פרוץ מלחמת שלום הגליל, מבנה וארגון מפקדות עובדה שונה שלוש פעמים. זאת אומרת, יש ליקוי, נותנים לזה פתרון אדמיניסטרטיבי, כסף לא חסר, לקחים מפיקים, אבל מהתרגיל, התרגיל בכלל לא רלוונטי, ואנשים לא יודעים. איך אני יכול לבוא בטענות לדן שמרון, או לאהודי, או לא יודע, מה להם ולהכנת צבא? הם עסקו בזה? הם חקרו את זה? הם השתתפו בניתוח והפקת לקחי מלחמה? אני חושב שדיברנו באחת השיחות שלנו על הקורס הזה של מפקדי אוגדות, שאהוד חייב אותי, נכון? כן, כן. אבל למי אני יכול לבוא בטענות ל... איך קוראים לו, הוא הרפתן מקיבוץ בדרום, על יד אילת, איך קוראים לו, בוגי איילון, מה אני יכול לבוא בטענות לבן אדם הזה? מה לבוא לצבא? נכון, הוא היה רמטכ"ל. אין על זה ויכוח, הוא בחור מוכשר, ובאמת אדם רציני משכמו ומעלה, אבל הוא לא למד, הוא לא למד. שולחים אותם לאנגליה או לשם, לארצות הברית לאיזה קורס, ולא עובד. ופה במערכת הזו אין איזה פסיכופת, היה, אני רואה את זה כעוד כבוד, שצורח וזה, אבל אני קטן מדי. זאת אומרת, הרוויזיה היא בלתי אפשרית, אורי, היא בלתי אפשרית. טוב, אבל אתה בכל זאת ניסית לעשות את זה, וניסית לעשות את זה בעקבות, נגיד, בין היתר, התרגיל הזה עם דן שומרון. באת לדן שומרון ואמרת לו מה שאמרת לו, והוא... נתן לך את האופציה לעשות שינויים. אז מה היה? מה קרה? מה היה הסיפור? למה, אתה אחרי התרגיל ניסית להיפגש עם מוישה וחצי ולהסביר לו את עמדתך? כן, אבל... מה הוא אמר? הוא לא יכול, תראה, אורי, אני האדם היחידי שאני יכול לדבר איתו פחות או יותר צבא, היו שניים. אחד זה דורון רובין. כמובן, ארי, פואד וזה, אבל הם מה שנקרא, אוהדים לא עושים חשבון ופאצי, שמצי וכל הדברים. לא, מבחינה מקצועית.
אין לי מי לדבר. רגע, דיברת אחד, דיברת עם דורון רובין, מי השני? אתה. אתה, גם כן, גם לטוב וגם לרע, אבל כן, יכול לדבר איתך צבא. כבר כמה זמן? פחות או יותר 35 שנים אנחנו מדברים. נכון, נכון, נכון. זה צריך לציין את זה, לא לקבל לחיוב, לא לשלילה. מתלבטים ביחד ושואלים, אני גם לומד, מה זה לומד? ועוד איך לומד, מכל מלמדי. זה הכלל. אבל, תשמע, יש פה בעיה. והבעיה היא, אחד, נגיד ככה, האתגרים שהבאתי לפתרון במסגרת אותו פרויקט של דן שבון, היה להפסיק את ההוויה הדו-ראשית של צה"ל. זה נורא, זה אסון, זה הרס, זה יקר, זה מבלבל. והכוונה שלי לכפילות במטה כללי לשגרה ומטה כללי בזמן מלחמה. זה לא עובד, איזה מין דבר? איזה מין דבר? מילא, הייתי אומר, במלחמה, או אז מגיעים עוד כמה אנשי מילואים. אבל אתה יודע, כבר הזמרה, הצגתי את הבחינה ויזואלית, אין מקומות חנייה במתכן. אין מקומות חנייה, הנה עכשיו כוכבי. בנוכח המועקה הזו של היעדר הקרב המשולב, אז הוא מקים יחידה. אז ללא ספק, במתכן תמצא את הגורם שמול אותו יחידה, קמת יחידה. עוד מכונים, ועוד מכונים, ועוד פנסיה, ועוד ועוד, למה? מה יותר פשוט מאשר לשבת? להעריך מצב, לנתח לקחי מלחמות. חבר'ה שילמו על זה בדם, ריבונו של עולם. לא יודע אם חזרנו או דיברנו על הנושא הזה של שמדובר פה בכלל באקט מוסרי. ממדרגה ראשונה של הפקת לקחי מלחמה, שהרי כשאנחנו כל שנה, אני לפחות ואני משוכנע שגם חבריי, כשנשבעים ואומרים את הפסוק הקדוש הזה, שבמותם ציוו לנו את החיים, אין לזה פרשנות אופרטיבית אחרת, מאשר לימוד לקחי נפילתם, כדי לשמר אותנו החיים, אין לזה שום הסבר אחר. החבר'ה, תתיישבו ותלמדו, וביחד נפיק את לקחי המלחמה. צופות וצופים יקרים, אם נהנתם מהסרטון, אנא לחצו לייק, והדבר יביא להמלצת האלגוריתם, וכך יותר ויותר אנשים יקבלו חיווי על קיום הסרטון. אם אתם חושבים שהמידע שהובא בסרטון הוא חשוב לכלל הציבור, אנא שתפו אותו. אם ברצונכם לרכוש אחד מהספרים של דוקטור אורי מילשטיין, אנא תיכנסו לקישור שבכותרת הסרט, ומשם תוכלו להזמין בטלפון או במייל, כל ספר של אורי מילשטיין שנפשכם תחפוץ. כל טוב, ונתראה בסרטון הבא.